וואטסאפ, אני עידו שיר. לא, בסדר בעברית. מה קורה? אני עידו שיר, חברים וחברות, יפים שלי. היום אני מצלם את הפרק הראשון של התוכנית שלי, וזה מה שאתם תראו. והולך להיות לי אתר, הולך להיות לי תוכנית, הולכים להגיע לפה סלבס, שזה אבישג נגר, רז זלצרמן וקווין לי. אז ככה, אני הולך לארח אותם, אני מציג בפניהם פריטי אופנה שאני בוחר ממעצבים. לאחר מכן, אני מפנה אתכם לאתר, כי באתר הולך להיות אתר מטורף, כאילו ברמות שאתם עוד לא מבינים. ושם תתבצע המכירה, הולך להיות בגדים כאילו שכבר יש עליהם אטרף למי שהראיתי את זה. שתבינו, הראיתי את זה לכמה חברים, והם כבר אמרו לי, תשמע, אני רוצה את עכשיו. ואני כזה אומר, אבל האתר לא עלה, אני רוצה את עכשיו. אוקיי, חכו לאתר. עכשיו האתר עולה, חברים וחברות. אז רז זלצרמן, אבישג נגר ופאקינג קווין ליגית ישבו עוד מעט פה בכיסא הזה לידי. ואנחנו הולכים לדבר על כל מה שחם, כל הטרנדים, כל מה שקורה היום בנוער וכל מה שהולך. ולאחר מכן הכל הולך לאתר שהולך להיות לי אתר מטורף, הוא עולה עכשיו, ממש עכשיו, אז כנסו תראו. אני הולך להציג בפניהם את הפריטי אופנה שאני בוחר. בקרוב אני עושה גם גאדג'טים שמגניבים, כמו רמקול על המים, דברים כאלה שאני יודע שהם הולכים. אתם מוזמנים לכתוב לי כל מה שאתם רוצים. אני אשמח באהבה להעלות את זה לתוכנית הבאה שלי, עם הסלבס הבאים שיהיו לי. אני רוצה קצת להסביר בקצרה על הקונספט שהולך להיות. הקונספט הוא כזה. כל פרק יהיה עם סלבס חדשים, יהיה במקום אחר, ויהיה בגדים חדשים. אז ככה רק שתדעו שיהיה הולך להיות מעניין, וההתחלה הזאת תהיה התחלה מפוצה, אז יהיה יותר מעניין גם בהמשך. איזה כיף שאת פה איתנו. איזה כיף, כיף גדול. הכי כיף בעולם עכשיו. הכי כיף. אנחנו עוברים לנושא מיוחד. אוקיי. שהנושא הזה קשור לחיים שלך. אוקיי. והוא אופנה. ספרי לנו ככה מה את עושה בימים האלה, איזה פרויקטים יש לך של אופנה, יודע. אוקיי, קודם כל אני סיימתי עכשיו את העונה השלישית של האיטגרס. איזה כיף. כן, אני חייבת להגיד שזאת עונה באמת, לדעתי העונה הכי טובה. וואו. מלאה בסטייל, מלאה בצחוקים, באמת, העונה הכי טובה שהייתה עד עכשיו, זאת העונה השלישית. אני צותי, אני רואה. יש להם הרחקות. אני מתארגנת לשבוע האופנה, בדיוק. פריז, לונדון. במילאנו. וכמובן פרויקטים שאני עושה פה בארץ. איזה כיף, באמת. עכשיו נעבור לקטע שהוא איך הנוער היום נכנס לאופנה ואיך הוא מתחבר לזה. והוא כאילו, אתה יודע, אתה רואה את זה מתוכניות טלוויזיה. ובסופו של דבר, כמו שאת התחלת, יש ילדים שרוצים להתחיל את זה, והם לא יודעים איך לעשות את זה. והם מנסים דרך האינסטגרם, הם מנסים פה ומנסים שם בארץ, וקשה להצליח, אז אני רוצה שתתני להם ככה טיפ, מה לעשות כדי להצליח במה שאתה מתכוון. אוקיי, האמת היא שהטיפ הראשון שלי, אני חושבת שכל אחד בהתמדה ועבודה קשה יכול להגיע לקהל מסוים ולכמות מסוימת של עוקבים ולייקים. אני רגע עוזבת את זה בצד. Okay. אני חושבת שמאוד מאוד חשוב שבשביל ליצור תוכן שהוא איכותי ושונה ומיוחד, מאוד מאוד חשוב באמת לקרוא ולהבין אופנה. זאת אומרת, אני בגילאים האלה, במיוחד של הילדים האלה, הייתי יושבת ובאמת קוראת אופנה, מאיפה הגיע כל דבר. זאת אומרת, יש לי 107,000 עוקבים באינסטגרם, זה מאוד מרשים ומאוד כיף. אני מתה על זה, אבל זה בעיקר בגלל שאני עושה תוכן שהוא מאוד מאוד שונה ממה שאנשים בדרך כלל עושים. אז הטיפ הראשון שלי זה באמת לקרוא על אופנה, ואם אתה באמת אוהב אופנה, אז אתה באמת צריך להבין מה משמעות הדבר. זה לא מסתכם בבגד שול 2,000 יורו. באמת, יש פה טרנדים, יש עולם שלם. איזה טרנדים יש עכשיו? מעניין אותי. איזה טרנד יש עכשיו? אוקיי, קודם כל העניין המתרחב החוזר ובגדול, ואני לא מדברת כבר על מתרחב שזה 7 שמיניות, אלא הג'ינסים המתרחבים חוזרים בגדול. וואו. ואנשים כאילו בשוק, אנשים אומרים, מה, אין מצב שאני עוזב את הסקיני, אין סיכוי. לא, זה לגמרי חוזר. ובכלל, כל הסגנון האולד סקול, כל הסטריט סטייל, גם בנות שלא הולכות בדרך כלל עם סטריט סטייל פתאום כזה. כן. טוב, אז לפני שאתה שואל אותי שאלות, אני באמת חייבת להגיד לך שהתראיינתי במלא מקומות, מלא פעמים, וזה באמת אחד המקומות המגניבים ביותר. זה כיף. סטייל עולם, אני אבוא לצלם פה לבלוג שלי, באמת. יפה, אני שמח שהתחברת. כן. יש לי שאלה, השאלה היא על האיטגרס. אוקיי. מה השתנה בך בעונה הזאתי? העונה הזאת, קודם כל חברתית, למדתי לקבל את האחר, אם בעונה הראשונה והשנייה לא יכלתי לשאת את אדל באף צורה. היום אדל היא חברה מאוד מאוד טובה שלי,
וגם מבחינת סגנון לבוש, אני חושבת שאנשים שמתעסקים באופנה כל היום לומדים משהו חדש ומרחיבים את הידע שלהם, ואם לפני שנה הייתי בחורה שלא יכולה לעלות על עקבים ולא יכולה לשים ורוד, אז דווקא כאילו למדתי לעשות את הוורוד. להרגיש שהוורוד זה כמו שחור. כן, התחלת קצת להסתובב עם בגדים יותר נשיים כאלה, מה קרה? מדי פעם, אבל לא מגזימה, אבל כן. יפה. כן. איזה טרנד ומה משהו שקשור לאופנה שאת ממש יכולה להגיד שזאת את ואת מתחברת אל זה ואת הולכת להשקה סתם דוגמה או לא יודע לאן וזה חייב להיות, זה מאסט, זה חובה. מאסט, חובה. אוקיי, קודם כל, שוב, העניין של המתרחב, זה שהוא חוזר, אני מתה על זה, כי גם לפני שהוא חזר הלכתי עם זה. הייתי באינסטגרם קצת. כן, נכון, אני ממש אוהבת את כל האוברסייז. אני גם מאוד אוהבת סקיני, אני חושבת שזה עושה את העבודה ושעם לוקים מסוימים חייב שיהיה לך את הלוק הרזון המאוד מצומצם הזה, אני חושבת שזה מאוד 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 יפה, אבל יש משהו בלוק המתרחב, לא משנה אם זה מכנס מתרחב, חולצה שהיא גדולה, שזה תמיד זה הבית שלי, זה הסביבה הטבעית שלי, אני תמיד עדיף ללכת לטרנינג או ללוקים הזרוקים, הכי כיפי בעולם. אני חייב להגיד על עצמי שאני כאילו, אני כן זורם עם האופנה, אבל אני די אוהב לשמור על הדברים שאני הולך איתם, סתם דוגמה נעליים גבוהות, במקרה אני לא עם נעליים גבוהות, ואני חולה על נעליים גבוהות, גם אם זה באופנה או לא, אני אוהב את זה, אז אני אמשיך עם זה. כן, האמת היא שבכלל, כל בן אדם שמתעסק באופנה בכללית, חייב לשמור על זהות אחידה, זאת אומרת, גם כשאני הולכת עם סמלה ועקבים, אני חייבת עדיין לייצר לא לייצר, אבל הדמות המגניבה שלי לא נלקחת ממני אם אני עולה על סמלה ועקבים, זאת אומרת, זהות אחידה זה מאוד מאוד חשוב במקצוע הזה. אבל למדתי דברים חדשים, וסבבה לי עם זה ממש. מעניין. אוקיי, יש משהו שחשוב לי להגיד לגבי הדור הצעיר, שמאוד מאוד מאוד חשוב לי להגיד, זה שאני בתקופתי שהתחלתי את מה שאני עושה, התעמקתי יותר בלקרוא ולהבין מאשר להתעסק בכמה עוקבים ולייקים יש לי. אז מאוד מאוד חשוב שאם את בחורה או אתה בחור שרוצים להצליח במקצוע הזה, אתם צריכים לדעת את השורשים שלו ומאיפה הגיע כל דבר, וקודם כל להשקיע את האנרגיה שם, ואחרי זה ברשתות החברתיות. וזהו. עכשיו אנחנו נעבור לחלק שהוא החלק הכי חשוב, והוא החלק של הבגדים של האתר, של מה שנמכור. כמו שכבר סיפרתי, אנחנו נציג בכל פרק 5 פריטים לגברים ו5 פריטים לנשים, שאני מוכר אותם ממעצבת, משהו שלא תראי כל כך בקניון, ומחפשות את הדבר הבא, הדבר החדש. אני אשמח לראות. מה שלא מוצאים בקניון תמיד טוב. אי אפשר להיכנס לקניונים. וואו. אוקיי. קודם כל אני אוהבת את שלושתם. איזה כיף. כן. מה הכי התחברת? הכי התחברתי, האמת היא זה מצחיק להגיד, אבל הכי התחברתי לאוברול, השחור הצמוד. הופה. כן, אני חושבת, כן, שיש לו סטייל גם עם דוקטור מרטינס, גם עם נעל שהיא שטוחה, וגם עם עקב, אבל עקב שהוא מאוד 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 דק, זאת אומרת, לא דרמטי מדי, בגלל שזה קודם כל זה שחור. שחור זה כבר דרמה. בלק מג'יק, לא? בלק מג'יק, story of my life. גם הסמלת כתיפה אמצעית מדהימה, סקסית שבבה, גם אותה הייתי שמה או עם אול-סטאר שחורות או עם נעלי עקב. כאילו את שתי הסמלות האלה, הסמלה מצד ימין פחות, הסמלה מצד ימין היא כל כך דנה, באמת, מצחיק. תקשיבו לה, כי גם אני לומד ממנה, יש הרבה מה ללמוד. הרבה כבוד לאבישג נגר, מהאידגר, לאושיית אופנה. תודה רבה. תראי כיף. תודה רבה, מה לא נעשה איזה סלפי? נעשה סלפי, ברור. אבישג, תודה רבה. עידו, תודה רבה לך. איזה כיף. חיים שלי. I love you.